אקורדיון. מה נעשה עם הסרט ההוא? חברי אותו? אקורדיון! תמיכה מאחורי שכבה, יד מתחת לברכיים, עם חיבור לנשימה, עם נשיפה מקבל, שאיפה משחרר. לאט לאט סוגר יותר, יש לנו כמה אפשרויות פה לעשות את זה בלי תנועה. כתפיים וברכיים למרכז, אגן יורד. חשבנו שהמטוס הלך, עושה סיבובים עלינו. אפשר להוסיף לזה תנועה, אני סוגר לכיוון הראש, פותח למרכז. אפשר לעשות את זה שבכלל על הצד, האגן מתרחק ממני. מצד שני, הלחי נחה לי על היד. אפשר, בעיקר לנשים בהיריון ואנשים באופן כללי עם בטן שמפריעה, לקפל ל-90 מעלות, לגלגל לישיבה, למתוח צוואר, עושה עלינו רונדל. תפסיקי לעלות על מטוסים ולעשות רונדל. אבל לא על זה שלנו. אוקיי, רוטיישן אקורדיון. אז אני יכול לשחק פה עם הגודל. אוי. אז אני יכול לעשות אותו מאוד גדול או קטן יותר. למה? הוא רק נפר לו. עם שתי רגליים. למה את אומרת אגב? כי אני לא... אני יכול להסתובב לגמרי לכיוון ההדפוט ולעשות פה שילוב של סווינג ואקורדיון, מנדנדה עם פתיחה וסגירה. זה כאילו מאוד קטני. ולעומתו אני יכול לעשות את קרוסלה שהיא גדולה מאוד, אז כשהאגן רחוק ממני אני מסתובב 180 מעלות. סוגר אותה, עושה צעד קדימה, מקפל ומנדנד. ושוב יוצא ל-180 מעלות. סוגר אותה קטנה קטנה. סוגר קדימה. ונדנד. צעד קדימה. עם העומק. אני מכניס את הרגליים עמוק למים. או לא, ולצד שני מכניס את הרגליים עמוק למים. אז הוספתי שמינייה גם של למעלה ולמטה. כן, המשחק הזה מאוד שוב. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? אפשר לעמוד בוורייר לכיוון הראש ורק להעביר משקל קדימה ואחורה כשהיד מערבבת את הרגליים. שכחנו משהו? כן. אפשר לממש ולהגדיל את נושא האקורדיון.
אני מגלגל אותה החוצה, מצמיד את הגב שלה לבטן שלי וסוגר, משחרר. וכאן אני פותח. מגלגל, מצמיד. ושמות לב שכל פעם שאני מראה את זה, זה בסדר אחר. כאילו אין פה משמעות לסדר, ואני לא אעשה למישהו גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם כאילו... ויש משמעות ל-one leg ו-far leg? ניר לג ופר לג? כן, ניר לג ופר לג. אתה עושה דברים שונים? או שזה מה שאתה עושה ב-two leg אתה... לא, אני אומר, אני גם לא עושה את הכל.